טוב, אנחנו בפרק י"ב, למעשה מסיימים את החצי הראשון של ספר יהושע, ואנחנו נחזור ונעסוק בשירה. שאלו למה זה נקרא שירה, כן? אז תנ"ך. מי שמסתכל רואה שהפרק כתוב בצורה שונה משאר הפרקים, כאשר בעצם יש לנו כאן מעין סוג ספרותי שבו יש מילה בצד אחד ומילה בצד שני. אנחנו מכירים את זה גם למשל בהגדה של פסח בדיינו. אם לא הקדוש ברוך הוא עשה, לא עשה כך וכך וכך, דיינו. כן, וזה חוזר בפזמון, הבאנו גם את ההלל, שיש כמה מחלוקות בגמרא, מה בדיוק, איך המבנה של ההלל, זה מאוד בולט אצל תימנים, אצל אשכנזים, יש איזשהו צורך להגיד כל מילה ומילה. אשכנזים חוזרים על הודו להשם כי טוב, והם אומרים את יאמר נא ישראל, נגד ההלכה, אבל בעצם, באופן עקרוני, לפחות למשל בהודו להשם כי טוב, ההלכה באה ואומרת שצריך לסמוך על החזן. כלומר, הוא אומר יאמר נא ישראל, ואני צריך להגיד רק הודו להשם כי טוב, כי לא נאמר חסדו. זה הפזמון. אצל תימנים זה עוד יותר בולט, כי הם כל הצורה האשכנזית מאוד בנויה, שהקהל מרגיש חסך מזה שהוא בעצם לא אומר כל מילה ומילה, הוא מרגיש צורך, ערב טוב, לומר את הכל. והצורה הספרדית או התימנית, בעצם החזן והקהל יוצרים ביחד מבנה שבו הם משתתפים ביחד. כלומר, זה בסדר שהחזן לבד יאמר משהו, והקהל יאמר לבד משהו. כן? אם רק החזן בא ואומר, הודו להשם כי טוב, והקהל יאמר כי לא נאמר חסדו. הודו לאלוקי אלוקים, כי לא נאמר חסדו. זאת אומרת, המשחק הזה של חזן וקהל בציבור האשכנזי הרבה פחות נפוץ, אבל הוא היה מאוד נפוץ במסורת העתיקה, בסידור התפילה. וחזן מדברים על משה רבינו בעם ישראל בקריאת ים סוף, וגם שם יש שאלה מה עם ישראל אומר. מה משה אומר, מה עם ישראל אומר. האם כולם אמרו את כל המינים, מה זה שיר משה ובני ישראל, השיר על השם כי גאו גאה, סוס ורחבו רמה בים, או שהם פותחים במשפט אחד, וחוזרים כל הזמן על הפזמון, כמו שקורה פה. כן? אז גם בלך דודי, למשל, אנחנו באים ואומרים, שמור וזכור וכו', ואז יש פזמון של לך דודי לקראת כלה ערב טוב. כלומר, יש לנו בעצם רצון לבוא ולחזור על פזמון. זה מה שקורה פה. יש כאן שירה של יהושע. צריך לומר, וזה הדבר שלא אמרתי בשיעור הקודם, שירות בתורה בכלל תמיד מסיימות הליך. כשמסתיימת יציאת מצרים, יש לנו את קריאת ים סוף ושירה. כשמסתיימות 40 השנים במדבר, יש לנו שירה, אמנם קטנה, ובמדבר כ"א, אני באר אינו לה, באר חפרו השרים. כל השירה הזאת בפרשת חוקת בסוף ה-40 שנה, אחרי שכבר כל המתי מדבר קלים. כשמשה רבינו גומר לחזור על ספר דברים, ובעצם מסיים את ההיסטוריה כאילו של עם ישראל, האזינו השמיים ואדברה ותשמע הארץ עם רייפי. כל הסיפור של מגילת אסתר, שהוא יחידה ספרותית אחת, סיפור שנפתח עם בעיה, עם מצוקה, עם גלות, ומסתיים בגאולה קטנה מהצרה של אמן, אז יש שם מעין שירה, יש שם את מפלת בני אמן, שהיא כתובה כמו שירה, כן? יש לנו את ועת פרשנתא ועת פוראתא, אמנם זה לא נשמע לנו שירה, כי זה מאוד מצומצם, אבל זה שירה, זה נכתב כמו שירה. חלק מהמאפיינים בכתיבה של הספר תורה, ואמרנו את זה בפעם הקודמת, שיש בעצם שלושה סוגים של כתיבה. יש את הכתיבה השוטפת, הרגילה, שבה כל המילים עוקבות אחת אחרי השנייה, כשיש פרשה פתוחה או סגורה, זו הצורה השוטפת, הרציפה. יש את הצורה שבה יש שני טורים, כמו למשל פה או בפרשת האזינו, שבעצם יש לנו טור אחד של החידוש שכל פעם משתנה, וטור השני של הפזמון במקרה שלנו, או באזינו סתם שתי צלעות של פסוק אחד, האזינו השמיים ודברה, רווח ותשמע הארץ עם רייפי, יערוב כמטר לקחי, תזל קטן אמרתי, כי סירים על הדשא וחרביבים על העשב. מה אם זאת הברכה? זאת הברכה היא לא שירה. היא לא שירה? היא לא שירה. גם ברכות יעקב לבניו, הם לא שירה. הם דברים, אולי מבחינה ספרותית זה יפה מאוד, כן? כולם לומדים את זה בעל פה, אבל זה לא שירה מובהקת, במובן הלכתי שלה.
כן, לשירה יש מובן הלכתי, יש צורה שאתה כותב את זה בספר תורה. יש באמת את הצורה הזאת שאני אמרתי עכשיו, שבה זה נקרא אריח על גבי אריח ולבנה על גבי לבנה, כמו שילדים בונים בלגו, שזה נופל, ובעצם המשמעות היא שהשירות שכתובות ככה אין להם תקומה, כלומר כשאנחנו רוצים לציין את זה שבני אמן נפלו ולא יוסיפו קום, אנחנו בעצם כותבים אותם בטור, כן? שהם... כולם נתלו כאחד, או משהו מעין זה, כן? יש כאן איזשהו רעיון שהם לא, אנחנו לא רוצים לחזור כשיש את כל ההיסטוריה האגומה של עם ישראל, שאנחנו רוצים, בסופו של דבר, אמנם היא אופטימית, אבל השירה בעצם מביאה את זה שעם ישראל חוטב, ומגיע לאיזשהו סוף ברור, כאילו מאליו, שהקדוש ברוך הוא מבטיח שאם תחתרו, אז תגלו וכו'. אז גם כן, זה כתוב בצורה כזאת, אבל יש את שירת הים שהיא כתובה כאריח על גבי לבנה. כלומר, אם תסתכלי בשירת הים, בספר תורה או בתנ"ך קורן, אז יש לך שלוש לבנים ושתי לבנים מתחתיהם. שלוש לבנים ושתיים מתחתיהם. בעצם כמו שבונים נכון. כי השירה הזאת יש לה מבנה, יש לה משמעות. אמרנו שההבדל בין שירת יהושע בכלל לשירת הים, היא שמשה מכניס לא רק את מפלת המצרים ואת האלמנטים של השמחה על מפלת האויב, אלא הרבה מאוד פסוקים שמדברים על המשיח או על אחרית הימים, כן, כשנגיע לארץ ישראל, מקדש השם קולנו ידיך, כל מיני דברים כאלה שמדברים על העתיד המפואר. יהושע בכלל לא מכניס את זה בשירה שלו, לכן את גם בצורה אינטואיטיבית לא רואה את זה כשירה, כן, כי הוא בסך הכל חוזר כאן ואומר את שמות המלכים. אמרנו שהשפה של יהושע לכל אורך הספר היא די דלה מבחינת שירה, גם כאשר הוא מדבר על שמש בגבעון דום, שכאילו היה שירה שפרצה ממנו, הוא ממש עוצר את עצמו מיד אחרי פסוק אחד ומפסיק. יהושע בכלל הוא מינימליסט באופיו. כל הספר עד עכשיו, אני כבר מסכם כאן בעצם את החצי הראשון, אם משה רבנו היה שיא האקטיביסט ושיא פועל בשיא היצירתי, וראינו את זה בתחילת הספר, יהושע זה אופי אחר לגמרי, מה שחזל רואים כחמה מול לבנה. משה הוא החמה, הוא מייצר את האנרגיה, הוא מייצר את החום, הוא מייצר את האור. יהושע הוא הלבנה, הוא רק עולט, אין לו אור משלו. ובמובן הזה, זה לא רק שיהושע הוא צל של משה, יהושע יש לו דרך אחרת לחלוטין. הוא מעדיף לשתוק, הוא מעדיף לא ליצור, הוא מעדיף להגיב ולא לייצר. ואנחנו רואים את זה גם בהרבה מאוד אפיונים, גם במלחמות שלו, אבל גם בשירות שלו. אם יהושע היה משתפך בשירה, אז אולי העם ישראל היה נגרר. חז"ל הרי אומרים שחזקיהו שלא אמר שירה על מפלת סנחריב, היה ראוי שיעשה משיח ולא נהיה משיח. הם לא אומרים דברים דומים על יהושע, כי הוא כן אומר שירה, אבל נעשה אנחנו, נבוא ונשלים כביכול את חז"ל, ונבוא ונאמר שאם יהושע היה בא ונותן לנו כאן איזשהו משהו יותר עוצמתי, זה לא היה, זה היה משפיע על עם ישראל באותו דור. עם ישראל היה מבין את גודל המעמד. כשאתה בא ומתייחס לניצחונות כמשהו קצת טכני, ואתה רק בא ואומר זה אחד וזה אחד וזה אחד וזה אחד, ואתה מונה כמעות את החיילים שניצחת, יש לזה גם אלמנט שהוא קצת מצמצם. אלמנט מאוד טכני ו... לא מרומם, וזה קצת חיסרון שהעם לא מגיע לאיזשהו... העם לא מגיע, מבין בעצם שהוא עומד כאן ברגע מפתח. בפעם הקודמת דיברנו על זה שסוף ספר, סוף פרק י"ב, אנחנו רואים אותו כאמצע הספר, אבל למעשה הוא סוף התורה. מה יש כאן? יש את עם ישראל שיורד למצרים, בחירת יוסף, יוצא ממצרים, מקבל את התורה, מסתבך במדבר ב-40 שנה, מגיע לארץ ישראל, כובש את ארץ ישראל, ומה השלב הבא? הוא אמור להקים את המקדש ולגמור את ההיסטוריה. נחלק את הארץ, בסדר? כן, לא, בסדר. אוקיי, בסדר, נחלק את הארץ, כל שבט יושב, וזהו. בעצם, ספר יהושע, לא לחינם חז"ל הדביקו אותו לחמישה חומשי תורה, ואומרים שהתורה הייתה יכולה בעצם להסתיים בחמישה חומשי תורה וספר יהושע. כי בעצם כאן יש ציום ההיסטוריה האנושית. מכאן והלאה, כבר מסוף ספר יהושע, ההיסטוריה רק תסתבך. עם ישראל יחטאו ויהיה להם את השופטים, ויהיה עלייה וירידה, ומלכי ישראל ומלכי יהודה, וכל הסיפור הזה, וגלות.
וגלות, ברגע שיש אפשרות לגלות, אז כבר גלות אחת ועוד גלות ועוד גלות, זה כבר חוזר על עצמו. אבל השטנץ שלנו כרגע הוא של one way ticket, כשאתה נכנס בדרך שאין ממנה דרך חזרה. אנחנו נכיר את זה אחר כך בסיפורי החורבן, כשהירמיהו וכל הנביאים יגערו בלי סוף בעם ישראל, והם יאמרו להם, איכל השם, איכל השם, איכל השם, אמה. הם לא יאמינו בכלל לאפשרות שהבית המקדש יכול להיחרב. לנו היום, עם רומא 2000 שנה שלנו, ואחרי שואה, נראה לנו שאם הקדוש ברוך הוא חלילה עושה מכה כזו או אחרת, כבר שום דבר לא יוכל להפתיע אותנו, כן? כי היינו כבר בדברים הכי נוראים וצמחנו לדברים הכי טובים, ואנחנו מבינים שיש אמפליטודות לדברים האלה. זה יכול להיות גבוה וזה יכול להיות נמוך. עם ישראל, גם בתקופת יהושע, אבל גם הרבה מאוד אחריו, לא מבין שיש דרך חזרה. הוא מבין שהדרך שמשה סולל ויהושע ממשיך, היא דרך רק לארץ ישראל, והיא לא אין בה נקודת חזור. ולכן בעצם פה זה סוף ההיסטוריה, מבחינה מסוימת. הרי העם לא יודע שהם יחטאו. אז צריך, בנקודה הזאת היית מצפה שיהושע בעצם יסיים במשהו שהוא יותר ממשהו טכני. והוא לא עושה את זה. הוא לא עושה את זה. בואו נלך ונראה את הפרק עצמו. במהירות נקרא אותו שוב. י"ב. ואלה מלכי הארץ אשר היכו בני ישראל וירשו את ארצם בעבר הירדן מזרחה השמש, מנחל ארנון עד הר חרמון וכל הערבה מזרחה. ודיברנו על זה שלמעשה הפרק גם קושר פה את תחילת הספר ואת משה רבינו ביחד עם הכיבושים של יהושע. למעשה יהושע אף פעם לא עומד בפני עצמו, הוא תמיד עומד כזנב של משה. משה רבינו מת, כן, איך מתחיל הספר? משה עבדי מת ועתה קום עבור את הירדון הזה. אין לך שום משמעות אם משה רבינו לא היה מת. כלומר, כל הכיבושים של יהושע הם אף פעם לא עומדים בפני עצמם, אלא כנקודת סיום למשה. סיחון מלך האמורי יושב בחשבון משה מהרוער על שרספרת נחל ארנון ותוך הנחל בחצי הגלעד ועד יבוק הנחל גבול בני עמון. כל זה עדיין בעצם חזרה במדבר, על סוף במדבר, סוף פרשת חוקת או סוף ספר דברים. והערבה עד ים כנרות מזרחה ועד ים הערבה ים המלח מזרחה דרך בית הישימון ומתימן תחת השתות הפסגה. כלומר, זה כל הגבול המזרחי. הוא גבול אוג מלך הבשן מיתר הרפאים היושב בהשתרות ובהדרי, ומושר בהר חרמון ובסלחה ובכל הבשן, כל הגולן, עד גבול הגשורי והמאחתי וחצי הגלעד, גבול סיחון מלך חשבון. משה עבד השם ובני ישראל יקום, והתנח משה עבד השם לירושה לראובני ולגדי, ולחצי שבט המנשה, סוף פרשה. ואלה מלכי הארץ אשר היכה יהושע ובני ישראל בעבר הירדן ימה, מבעל גד בבקעת הלבנון ועד הר החלק עולה שעירה, והתנח יהושע לשבטי ישראל ירושה כמחלקותם. כלומר, יהושע גמר לכבוש, ובעצם גם כאילו יכול היה לגמור לחלק. בהר ובשפלה ובערבה ובשדות ובמדבר ובנגב החיטי, האמורי, הכנעני, הפריזי, החיבי והיבוסי. יש פה 6 עמים, החסר זה הגרגשי, לפי דברי חז"ל, ברח. מי זה הגרגשי? בעצם הקרטגויים. כן? הם לפי חז"ל, אמרנו שחניבל, אותו מצביא גדול וידוע שנלחם ברומאים וניצח, וחצה את האלפים, השם שלו, מזכיר, חני בעל, כן, את עבודת הבעל, יש לו מקור בעצם מפה, והם היו הקרטגויים, עם אמיץ שנלחם אחר כך ברומאים הרבה מאוד שנים. לפי חז"ל, הגרגשי בעצם הציל את עצמו מגורל מלכי כנען, כשהוא ברח בזמן. מלך יריחו אחד, מלך העי אשר מצד בית אל אחד. יש כאן גם, אם אתם רוצים, ממש אפשר לשמוע כאן מקהלה. כאילו יהושע בא ואומר, את מי ניצחנו? את מלך יריחו, ואז כל העם שואג אחד. מלך העי, אחד. את מלך בית אל, אחד, כן? ויש כאן חזרה על הספר. מאוד מזכיר את המעמד של אולי הר גריזים והריבן, את השישה האלה שאומרים, ארור העם, ארור האיש אשר יעשה כך וכך. שיעשה פסל ומסכה, ואמר כל העם, אמן. כן, אותו רעיון בדיוק. מלך ירושלים אחד, מלך חברון אחד, זה נקרא ליטניה, אגב, בשפת הספרות, הצורה הזאת שבה יש לך מילה שמסיימת, שהיא מהווה פזמון, וחוזרת על עצמה שוב ושוב ושוב.
מלך ירושלים אחד, מלך חברון אחד, מלך ירמות אחד, מלך לחיש אחד, מלך גלון אחד, מלך גזר אחד, מלך דביר אחד, מלך גדר אחד. אמרנו בפעם הקודמת שיש פה כמה וכמה אוספות שאנחנו לא מכירים בזמן אמת מהפרקים עצמם. לא כל המלכים האלה השתתפו בפרקים י' וי' א'. מלך לבנה אחד, מלך אדולם אחד, מלך מקדה אחד, מלך בטל אחד, מלך תפוח אחד, מלך חפר אחד, מלך אפק אחד, מלך לשרון אחד, מלך מדון אחד, מלך חצר אחד, עברנו למלחמת הצפון, מלך שמרון, מרון אחד, מלך עכשף אחד, מלך תנך אחד, מלך מגידו אחד, מלך גדש אחד, מלך יוקנעם לכרמל אחד, מלך דור לנפת אחד, מלך גולים לגלגל אחד, מלך תרצה אחד, כל מלכים 31. עכשיו, כדאי לא להתלהב, אפשר להתלהב מאוד בסוף השירה הזאת. 31 מלכים, ניצחנו לא רע בכלל. צריך לזכור שכשעם ישראל כובש את סיחון למשל, הפסוק כותב שכל ממלכת סיחון 60 עיר. כלומר, לכאורה יש כאן מלכים של 60, של 31 ערים ואחת ערים, אז כך שזה לא ביג דיל. אצל סיחון היה 60 ערים. יכול להגיד שאצל סיחון יותר קטן. כלומר, היה מלך אחד. מה זה? היה מלך אחד על 60 ערים. נכון, אז פה זה 31, כן, נכון, דיברנו על הפיצול, זה נקודה מעניינת שכבר דיברנו עליה במלחמות הקודמות. הפיצול הזה בין המלכים בעצם גורם להם לחוסר הקשבה וחוסר אחדות, שיהושע מנצל אותה. אם המלכים היו כולם מדברים בכל אחד, אולי, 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 הם היו יכולים להוציא יותר מעצמם. עצם זה שיש כאן מלכים שכל אחד מולך על קנטון ועל אזור קטן משלו, כמובן גורם שהם מאוד מאוד מפורדים. הגבעונים נכנסים לחלל הזה ומצילים את עצמם, מה שהם אולי לא היו יכולים לעשות אם הייתה ממלכה גדולה ומאוחדת. אני מניח שלקדוש ברוך הוא הרבה דרכים לפני המקום היה גם לכבוש את ארץ ישראל גם אז, אבל כל הדברים האלה קצת גורמים להם למפלה. עוד נקודות שלא ראינו. כשאנחנו מסתכלים בספר דברים, לא חייבים להפוך, כי אני רק אצטט פה איזה פסוק או שניים שכולם מכירים. בפרק ת' פסוק ג', הקדוש ברוך הוא מדבר, שמע ישראל, אתה עובר היום את הירדן, לבוא לרשת גויים גדולים ועצומים ממכה, ערים גדולות ובצורות בשמיים. עם גדול ורם, בני הענקים, אשר אתה ידעת ואתה שמעת, מי יתייצב בפני בני הענק? ואז בפסוק ג', וידעת היום, כי השם אלוקיך הוא עובר לפניך, אש אוכלהו, הוא ישמידם, והוא יכניעם לפניך, והורשתם והעבדתם מהר, כאשר דיבר השם לך. כלומר, משמע מהפסוק הזה, שהקדוש ברוך הוא זה כמו אש. הוא מחלק קוצים מהר, כן? כל המלחמות בארץ ישראל, אתה בעצם לא צריך להילחם, הקדוש ברוך הוא נלחם לפניך, והכל הולך מהר. אבל אם אנחנו חוזרים טיפ-טיפה אחורה, ואנחנו הולכים לפרק ז', לפרק ז', פסוק כף ב', תחילת פרשת עקב, אז יש שם את הפרשה של כי תאמר בלבבך, רבים הגויים האלה ממני, איכה אוכל להורישה, אז הקדוש ברוך הוא אומר להם, אל תדאגו, ונשל השם אלוקיך את הגויים האל מפניך, מעט מעט לא תוכל כלותם מהר, פן תרבה עליך חיית השדה. כן? יש שם גם תיאוריה שלמה, שאם אתה מגיע ומשמיד אוכלוסייה מהר, זה לא טוב לחקלאות, זה לא טוב לקרקע עצמה. כלומר, צריך שהארץ תתרגל אט אט ולא תהיה שממה מיושביה. אז באמת שני המקורות האלה כאילו סותרים זה את זה, ואפשר לראות בספר יהושע הדים לזה ולזה. אמרנו שהמלחמות של יהושע הן מלחמות מאוד מהירות לכאורה, הן לא לוקחות הרבה זמן, לא ביריחו ולא בעי, ואולי גם לא במלחמת הדרום, אבל בכל זאת חז"ל רואים את כל תקופת הכיבוש כשבע שנים, וכנראה שיש הרבה דברים שצריך להוסיף פה למלחמת יהושע. צריך לבוא ולומר שיהושע לא הספיק, אלא רק התעסק עם נקודות מפתח, ולאט לאט במשך הזמן הארוך הוא בא ומרחיב עוד ועוד כיסים של התנגדות ועוד ועוד ערים שהוא כבש, הוא מרחיב את כל האזור שלהם. עדיין כשהוא ימות אנחנו נראה שזה לא מספיק, אבל לכאורה צריך לבוא ולומר שהפסוקים משמשים ביחד. כלומר, באופן עקרוני, מהר מהר היו מלחמות יהושע, אבל הן מלחמות
שטחיות, במובן הזה שהן לא מחלות לגמרי את האויבים, אלא רק אוספות כמה נקודות שעם ישראל שולט בהן, ואז יש עבודת חריש עמוק, שזה עושה יהושע בשנותיו האחרונות, ולא מספיק, וזה מה שקורה כאן. עכשיו אני רוצה לעבור לנושא שהזנחנו אותו, טיפלנו בו בנקודות, והוא נושא ההומניזם. למי שקורא את פרקי התנ"ך וככה מקבל אותם כמוסריים וכתורת השם, ואין לו שום בעיה איתם, אז בסדר גמור, אז אין לו שום בעיה גם עם ספר יהושע. מי שקורא את העקדה והכל טוב ונראה לו זה ציווי הקדוש ברוך הוא והאדם חייב לעשות אותו וכולי, אז ברור שככה זה גם לפי ההלכה וככה אנחנו מאמינים. אבל יש תיאור מאוד יפה של קומר, של פילוסוף בעצם נוצרי, תיאולוג נוצרי בשם קירקגור, סרן קירקגור, דני, שכתב ספר על פרשת העקדה בשם חיל ורעדה, ספר אולי הכי טוב מכל הפירושים שנכתבו על העקדה, ושם הוא מנתח לעומק את כל פרשת העקדה, הוא מתאר כאילו את הקומר שעומד בכנסייה ומדבר על פרשת וירא כביכול, על אברהם, והדופק של אף אחד לא פועם שום פעימה, אף אחד לא מתרגש, כי כולנו יודעים את הסוף, שהוא יהיה לזה סוף טוב. ובעצם הרעיון שלו זה שהסיפור עצמו, חוץ מזה שהוא צריך לרגש אותנו, צריך להעלות לעצמנו שאלות קשות, כן? על המוסר, על מה הקדוש ברוך הוא רצה. כמובן שיש לזה תשובות, אבל לא יכול להיות שאנחנו נתייחס בשוויון נפש למסקנה כאילו אין כאן הווה אמינה, וכאילו לא הייתה כאן ניסיון שהוא לכאורה הפיכה של כל מה שהקדוש ברוך הוא אומר לאברהם, והמלחמה בהעלאת הילדים למולך וכל הדברים האלה. גם כאן בספר יהושע, בתחילת תקופת הציונות, כשעם ישראל בעצם הקים את מדינת ישראל והיה את משרד החינוך ורצו ללמד בבתי ספר את ספר יהושע, הייתה התנגדות די גדולה שאחר כך הלכה ואפילו התרחבה ללמוד את ספר יהושע, בשם הפציפיזם וכאילו אלימות שהספר משדר. אנחנו בעצם מגיעים לעם שהוא כל מיני עמים שגרים פה ואנחנו מגרשים אותם בכוח, ואפילו יש כל מיני פעולות שאפשר לראות אותם כאכזריות. יהושע דורך על צווארי המלכים, יהושע משמיד. הבעיה היא לא מתחילה בספר יהושע, הבעיה שלנו מתחילה כביכול בפסוקים בתורה, בספר דברים, פרק כ', שם כתוב שכשאתה מגיע לארץ ישראל לא תחיה כל נשמה. בעצם זו בעיה, העיר פה מישהו בזמנו, וזה נכון. לאדם הלא מודרני זה לא הייתה בעיה. בימי קדם היו מקובלים מלחמות, שבהם אם היית מנצח, היית כובש, ועושה מה שאתה רוצה עם האוכלוסייה, זה היה מקובל. זה היה כל העמים, והיית יודע שהסיכויים שלך, אם אתה תנצח, אתה יכול לעשות מה שאתה רוצה בעם שאתה כובש, ואם הם ינצחו אותך, אז הם יעשו בך. זה היה מקובל. שאלה אם אנחנו מתאימים את עצמנו או לא מתאימים את עצמנו לשאר העמים זו שאלה, אבל לפחות אי אפשר לראות את התנ"ך כביכול כלא מוסרי כביכול. אבל במאה ה-20 או המאה ה-21, אחרי מלחמת העולם השנייה במיוחד, כאשר העולם עובר כאילו לפציפיזם ומלחמה זה משהו שהוא לא מקובל יותר, לפחות למראית עין, אבל ברור שהעולם צמצם את המלחמות, כן? מלחמת עולם יכול להיות שתקום, אבל לא אמורה, היא כבר לא לגיטימית, שעוד מלחמה מצטרפת, ועוד מלחמה מצטרפת. היום העולם מדבר על שלום. אתה קורא את ספר יהושע, ואתה צריך להתאים אותו גם לאוזן מודרני. ואז באמת עולה השאלה, איך אנחנו מסבירים את הכיבושים האלה, את ההשמדה הזו. אז נתנו כמה וכמה נקודות שכבר אמרנו אותן. פרק ט', כשדיברנו על הקריאה לשלום, דיברנו על הסיפור של הגבעונים, ואיננו שם שלמעשה, מלבד שיטת רש"י, שהיא שיטת יחיד, אמנם כולם מכירים אותה, אבל היא שיטת יחיד, שיש, רש"י מפרש שבעמי כנען יש חובה להשמיד אותם. לא תחיה כל נשמה כפשוטו. כל הראשונים, רמב״ם ורמב״ן ורשב"א ותוספות ומי שאנחנו לא נרצה, חולקים על רש"י. וסוברים שבעצם, גם בעמי כנען אפשר לקרוא לשלום, וצריך היה לקרוא לשלום. והיה כאן בעיה טכנית עם הגבעונים,
שלא ידעו את זה, או שהם חשבו שזה too late ומאוחר מדי, כי קראו להם לשלום והם לא נענו, ולכן הם הרימו. אבל באופן עקרוני, אם הם היו רוצים, הם לא היו צריכים לבוא ולרמות. כי הם יכלו בדרכי שלום לפתור את הבעיה. או שהם רצו לעקוף את דרכי שלום, כי הם רצו להרוויח עוד הישגים במס או דברים מהסוג הזה, אבל לא היה בעצם סיפור של השמדה. זה פותר לנו כבר את הבעיה ההומניסטית, כי בעצם אין חובה להשמיד, לא כמו שהבנו את הפסוקים בדברים. אופי אחר של תירוץ נגע כשדיברנו על שיטת המלחמה של יהושע. אמרנו שלמעשה יהושע לא עובר ומשמיד, הוא לא הצבא הגרמני חלילה או משהו כזה, אלא יהושע בכלל מנצח רק, רוצה לכבוש רק את הנקודות מפתח, מה שאמרנו הרגע. ובעצם לא אכפת לו שישארו עמים, עמי כנען, וכל מיני נקודות כל הזמן שאין להם שליטה. ולכן בעצם יהושע מנצל את המלחמה בשטח פתוח. אמרנו שכשיהושע מגיע מהמדבר עם כל עם ישראל, אין לעם ישראל כלים להבקיע חומות. וכל הערים פה הם ערים מוקפות חומה. הכלים להבקיע חומות הם כלים יותר מודרניים, הם יהיו אחר כך, אצל הרומאים, קצת אצל נבוכדנצר. הם לא קיימים בתחילת ימי כניסת עם ישראל. מה האופציה היחידה של יהושע? פשוט לעשות מצור עיר-עיר ולהרעיב את כולם. וזה ייקח שנים. גם בארץ קטנה כמו ארץ ישראל זה פשוט ייקח שנים. הוא ישחק את העם, הוא יצליח בזה, אבל זה לא אפקטיבי, זה ייקח לו 200 שנה לכבוש את הארץ, זה לא שייך. ולכן יהושע בעצם מנצל את זה שהעמים לוחמים בו וגורר אותם למשחק בשדה הפתוח. ובשדה הפתוח הוא מנצח כמה וכמה ערים ביחד. והוא לא מתעסק עם שאר האוכלוסייה, ולכן הבעיה ההומנית בסך הכל נפטרה מאליה, כי אין בה, יהושע אין לו שום כוונה להשמיד בצורה שיטתית, הוא לא עושה את זה. גם אם תגיד שהייתה לו כוונה, עובדה שהוא לא עושה את זה. עכשיו אני רוצה להראות שיטה שלישית, מעבר לפתרון דרך הקריאה לשלום, ומעבר לפתרון של צורת הלחימה של יהושע. ובה אני בעצם רוצה לראות, לקרוא את הפסוקים, כי רובנו נתפסים לפסוק לא תחיה כל נשמה, כפסוק מייצג. שאפילו אם נלמד כמו שיטת רש"י, שסובר שהפסוק הוא כפשוטו שצריך להשמיד את עמי כנען, אנחנו נראה שפסוקים אחרים חולקים עליהם לחלוטין, על אותו פסוק, ובואו ננסה לראות, למעשה נראה שיש פה ארבעה שלבים במאבק של עם ישראל בערי כנען. בואו נראה. נתחיל מפרק, משמות פרק כ"ג, פרשת משפטים. אחרי הפרקים הידועים שבה התורה, בהם התורה סוקרת את דיני הנזיקין, התורה מדברת על הכניסה לארץ ישראל. פרק כ"ג, פסוק בשמות, סליחה? פסוק כ'. פסוק כ', כן, אני רוצה קצת אחר כך. הנה אנוכי שולח מלאך לפניך, ישמר מפניו ושמע בקולו, אל תמר בו, כי לא יישא לפי שכם, כי שמי בקרבו, וכו' וכו'. פסוק כ"ג, כי אלך מלאכי לפניך, והביאך אל האמורי והחיתי והפריזי והכנעני והחיווי והיבוסי, והכחדתיו. כן, הפסוק והכחדתיו לנו נשמע כמו extinction, כמו השמדה. אבל הוא לא חייב להיות במובן הפשוט שלו. בואו נקרא את הפסוקים הבאים. מה הבעיה שלנו בעמי כנען? נכון, לא תשתחווה לאלוהיהם ולא תעובדם, לא תעשה כמעשיהם, כי הרס תהרסם ושבר תשבר מצבותיהם. כלומר בעצם, מה זה הכחדתיו? אולי את הפולחן שלו. ולא רק אני אעשה את זה, אלא גם אתם, התפקיד שלכם כעם ישראל, זה לבוא ולדאוג שלא יהיה עבודה זרה. בואו תראו את הפסוקים הבאים. ועבדתם את השם אלוקיכם, כאנטיתזה לעבודה זרה, אתם צריכים לעבוד את השם, וברך את לחמך ואת ממך והסירותי מחלה מקרבך. לא תהיה משקלה והעקרה בארצך את מספר ימיך המלא. את אימתי אשלח לפניך. ועמותי את כל העם אשר תבוא בהם, ונתתי את כל אויביך אליך עורף. ושלחתי את הצירעה לפניך,
וגרשה את החיבי ואת הכנני ואת החיטי מלפניך, לא אגרשנו מפניך בשנה אחת, ונטייה ארץ שממה רבה, ורבה עליך חיית השדה. זה אותו משהו שדיברנו עליו, שאנחנו עושים את זה לאט לאט. מעט מעט אגרשנו מפניך, עד אשר תפרה ונחלת את הארץ, ושתית גבולך מים סוף עד ים פלישתים ומדבר על הנהר, כי תן בידכם את כל את יושבי הארץ וגרשתם מפניך, לא תכרות להם ולא להם ברית. שוב, מה הבעיה? לא צריך להשמיד אותם, צריך לא לכרות להם ברית, לאלוהם. לא ישבו בארצך, פן יחתיו אותך לי, כי תעבוד את אלוהיהם, כי יהיה לך למוקש. אם אנחנו קוראים, יש פה שני דברים. קודם כל, הדבר הראשון זה שמפריע לנו בעיקר העבודה זרה, זה כבר הערנו. דבר שני, יש פה צירה שמגרשת את העמים, נכון? אנחנו מכירים את רשי, שהייתה עומדת ויורה את ההרס שלה, כן? זה כנראה, זה לא הצירה שלנו, זה צירה לובית, שהקיצה שלה זה הקיצת מוות. אבל אם אנחנו קוראים את הפרק בצורה פשוטה, כאילו נשמע שבארץ ישראל יש מחלות. והסירותי, וברכת לחמך ואת מימך. כלומר, הקדוש ברוך הוא יחטא את ארץ ישראל מהבעיות שלה, והסירותי מחלה מקרבך. בוא נחשוב על הפסוקים שהמרגלים באים, והם רואים שהארץ היא ארץ אוכלת יושביה. נכון? ואז רשי יש לו בעיה, כי איך יכול להיות שהארץ היא ארץ אוכלת יושביה? הרי הם באים ומספרים כל כך הרבה בשבחי הארץ, יש שם פירות ענקיים, נכון? אז אומר רשי, מה הם ראו? איך רשי פותר את הבעיה? על פי הגמרא? היו הרבה לוויות, כן, הלוויות האלה נועדו בעצם לטובתה, נכון? כדי שהם יצליחו להתחמק תוך כדי, והם לא היו מבינים שזה לטובתם, והם רואים את זה לשלילה. אבל בצורה פשוטה, אם אנחנו לא דורשים כרש"י, בפשט הפסוקים, ארץ ישראל, שאין בניה עליה, כשהגויים נמצאים עליה, היא ארץ חולה, היא ארץ שמתגעגעת, היא ארץ שממה. וכיוון שהיא שממה, יש עליה המון מחלות, יש בה ביצות, יש בה מי תאום, יש בה כל מיני דברים שהם מסוכנים. וכשהקדוש ברוך הוא מכניס את עם ישראל לארץ ישראל, הוא דואג מה? לפנות את המחלות והסירותי מחלה מקרבך. יש שינוי אקלים על ידי המלאך הזה, הוא ישנה את האקלים של ארץ ישראל, ובעצם אנחנו, הרעיון זה לא, שכשעם ישראל יגיע, האקלים ישתנה, כי הארץ פשוט תתאים את עצמה אליה, כמו שאנחנו רואים היום. אנחנו יכולים להגיד מה שאנחנו רוצים, אבל כשאנחנו לא שולטים בכל מיני שטחים בהם, לא עושים בחבל הארץ הזה כלום. אנחנו רואים את זה כארץ שמתגעגעת לבנים שלה, וכשאנחנו נמצאים שם פתאום מפריחים את השממה. אז גם האלמנט הזה נמצא כבר בפסוקים עצמם. יש לזה סתם צורה, דוגמה לדבר. פרופסור פליקס מביא באחד המחקרים שלו, שמי שמסתכל בציורים מימי הרומאים, רואה שהרומאים היו נמוכים בראש מהיהודים. כלומר, לצבא היהודי היה יתרון על הרומאים בגובה. הרומאים היו יתרונות אחרים, אבל זאת אומרת, היה כאילו, כמו שהקרואטים היום הם מאוד גבוהים, עם ישראל היה מאוד גבוה. הארץ שלו הייתה מצמיחה גבוהים. כפשוטו, כמו שממש בני ענקים ראינו שם, במובן מסוים. ולכן, כאילו, אתה לא יכול להקיש מהאדם במאה לפני 2000 שנה, הישראלי על האדם הרומאי. הם היו פשוט בהבדלים של 30 סנטימטר. באותה צורה, באמת לפי הפרק הזה, אין בארץ ישראל שום חובה להרוג, יש פה חובה לא לבאר עבודה זרה, ובעצם יש כאן בעיה שאנחנו, כשאנחנו נגיע לארץ ישראל, לאט לאט המלאך יבוא וינקה אותה מבחינת האקלים שלה. בואו נקפוץ לפרק למדלד, פרשת כתיסה. גם שם הוא מדבר על העלייה לארץ ישראל לאחר חטא העגל. פרק למדלד, פסוק י"א: שמור לך את אשר אנוכי מצווך היום, הנני גורש מפניך את האמורי והכנעני והחיטי והפריזי והחיבי והיבוסי, הישמר לך פן תכרות ברית ליושב הארץ אשר אתה בא עליה, פן יהיה למוקש בקרבך. שימו לב שהביטוי, אני בפרק למדלת, פסוק י"ב,
שימו לב שהביטוי שהתורה משתמשת פה בפרשת כי תישא, זה לא בעיה של עבודה זרה. אפשר כמובן, מי שרוצה לחפש הרמוניה בכל התנ"ך, אוטומטית ואינטואיטיבית יבוא ויחליף את הפסוקים ויאמר שזה אותו דבר. אבל אם אתם מקשיבים לצליל שעולה מפה לאו דווקא עבודה זרה, פה כבר יש בעיית אווירה. אווירה. עצם זה שאתה תגור איתם, כבר יגרום לך לבעיות. מזכיר לנו את השאלה של תלמידי רשב, של רשב"י, את התלמידים שלו במגילה דף י"ב, מפני מה נתחייבו ישראל כליה באותו הדור של אחשוורוש, ואז הם אמרו מפני שהשתחוו לצלם. זה אומר להם, אם זה ככה, למה איך הוא הקדוש ברוך הוא מחל, ואז הוא אומר מפני שהשתתפו בסעודתו של אותו רשע. מה הבעיה להשתתף בסעודתו של אותו רשע? הרי כשרות, לפי חלק מהמוראים הייתה שם, כן, מרדכי היה שר המשקים, לא היה בעיה. מה הבעיה בהשתתפות? זה עניין תרבותי. כשאתה חלק מהתרבות המערבית, ואתה משתתף בהפי ניו ייר ובמסיבות, כן, חג המולד וכל הדברים האלה, או תחילת השנה האזרחית, זה לא בעיה אמיתית, כן, הלכתית קשה לברור פה מה, איזה איסור אתה בדיוק עובר. אבל אתה חלק מהתרבות. אתה חלק מתרבות שבאה ומשדרת, ואז אתה כבר בעצם גם התבוללות, זה לא כל כך נורא, ולאט לאט אתה מתערב מיושב הארץ. ואז אתה קוראת ברית ליושב הארץ אשר אתה בא אליה, פן יהיה למוקש בקרבך. כי את מזבחותם תתוצון, ואת מצבותם תשברון, ואת אשרתם, את אשריו תכרותון, כי לא תשתחווה לאל אחר, כי השם קנה שמו, אין קנה הוא. פן תכרות ברית ליושב הארץ, וזנו אחרי אלוהם, וזבחו לאלוהם, וקרא לך ואכלת מזבחו, ולקחת מבנותם ובניך, וזנו בנותיו אחרי אלוהם, ויזנו את בניך אחרי אלוהם. כלומר, יש לנו כאן את ההדרגה הזאת שחזל... את ההידרדרות שמופיעה במשנה בעבודה זרה, שבגלל בנותיהם אז גזרו על שמנם ועל יינם ועל כל מיני דברים שאנחנו היום יודעים, יין נסך ושמן וגבינות וכל הדברים האלה, ופיתם, זה כל מיני גזרות שהם תוצרי לוואי תרבותיים. בעצם אנחנו רוצים ליצור חיץ בין האוכלוסייה המקומית לבינינו, אנחנו לא רוצים להתערות בהם, כי המחיר הוא מחיר תרבותי, כן? המחיר הוא מחיר תרבותי. אנחנו יכולים לראות הדים לגישה הזאת כבר בתורה עצמה. מי ששואל את עצמו, הרי כשעם ישראל יצא ממצרים, ערב רב עלה איתם, נכון? אנחנו מכירים את הערב רב, הוא חוזר ברש"י כמה וכמה פעמים. אבל הערב רב הזה נעלם. אתם לא שומעים עליו בספר דברים, נכון? פתאום לא מופיע. בספר יהושע לא שמענו על הערב רב. לאן הם נעלמו? אז תגידו, הם נטמעו תרבותית בתוך עם ישראל. אבל אפשר לבוא ולומר בדיוק הפוך. הערב רב בעצם הגיעו לארץ ישראל. מי זה הערב רב? זה כל מיני ארכי פרחי שבאו ממצרים. חשבו שהם מגיעים תוך כמה ימים לארץ ישראל, ואין להם חיים במולדת חדשה. אבל פתאום עם ישראל מסתבך וחוטא בעגל ואחר כך במרגלים. וזה 40 שנה. זה לא מוצא חן ביניהם. אז פשוט הם נותנים ראש וחוזרים למצרים, או אז, או אחר כך, לא משנה, והם נעלמים, הם לא קיימים יותר. וכשאתה מגיע לספר דברים אחרי 40 שנה, יש לך עם שאין בו ערב רב. עוד תסתכלו על המתווה של ספר ויקרא ותחילת ספר במדבר. יש לנו בפרשת אמור, יש לנו את הסיפור של ויהי בן איש מצרית והוא בן אישה ישראלית, כן? המקלל. וינצו במחנה, ואז הוא ייקוב את השם וכו'. יש כאן מישהו שהוא עדיין בן תערובת של מצרי וישראלית, שלומית בדברי לפי חז"ל. מה קורה מיד בפרשת במדבר? אני יכול להוכיח, אבל לא כעת, שפרשת אמור, אחריה יש את בהר בחוקותיי, בהר בחוקותיי לא קשורים לספר ויקרא. כל מיני צווים וכל מיני פרשיות שהן לא קשורות לזמן. זאת אומרת, מבחינה כרונולוגית, פרשת אמור, אפשר להדביק אותה לפרשה במדבר. עם ישראל בפרשה במדבר עושה מפקד, מונה את הצבא, איש על מחנהו ואיש על דגלו, ובפרשת נשוא הוא מסלק את כל הטמאים מן המחנה, בעצם יוצא רק אנחנו ומבדיל את הבן איש מצרי הזה.
סוג של הפרדה. כלומר, בין אם נאמר שערב רב הלך מעצמו, כמו שיצאתי לפני כמה דקות, ובין אם נבוא ונאמר שהערב רב סולק בתחילת פרשת במדבר, יש פה רצון בעצם לשמור על תואר המחנה, על רק על עם ישראל, או מי שמתגייר וממש רוצה להסתפח אל העם הזה, אבל רצון ליצור חיץ בינו לבין האוכלוסייה. עדיין לא דיברנו על השמדה. ראינו שני מקורות. ראינו מקור אחד בפרשת משפטים, שמדבר על בעיית עבודה זרה. ראינו מקור אחד שמדבר על אווירה לא טובה שיש בלהתערב עם עמי כנען ולהתחתן בהם, ולכן הפתרון הוא מה? לא שמידות, פשוט לשמור על... מלכה. על? מלכה. כן, לשמור על מלכה, כן, באמצעות כל מיני גזרות, או באמצעות הפרדה, ולהיות יהודים, כן? זה הכל. עכשיו בואו נקפוץ לבמדבר, פרק למד ג' בפרק הזה אנחנו עוסקים בכל הכיבושים של מסעי בני ישראל, ובפסוק נון, פרק למד ג' ספר במדבר, פסוק נון, וידבר השם אל משה בערבות מואב על ירדן יריחו לאמור, דבר אל בני ישראל ואמרת עליהם כי אתם עוברים את הירדן אל ארץ כנען. כאן יש כבר אריכות קצת יותר, זה כבר ממש עובר לעשייתם, עם ישראל כבר בסוף ספר במדבר, כן? תזכרו שספר דברים זה רק משנה תורה, למעשה זה סוף התורה, עם ישראל מתקרב לארץ ישראל. מה אתם צריכים לעשות? סליחה? אוקיי, פסוק נון ב', כן? והורשתם את כל יושבי הארץ מפניכם, ואיבדתם את כל מסקיותם, את כל מצלמי מסכותם תאבדו, ואת כל במותם תשמידו. זה הכל היה יכול להיות עוד בסדר ברוח העבודה זרה, אבל, כן? כאן, והורשתם את הארץ וישבתם בה, כי לכם נתתי את הארץ לרשת אותה. כן, כאן כבר אתם צריכים לשבת פה, זה כבר לא לשמור על היהדות שלכם, זה כבר לא לעבוד עבודה זרה, כאן כאילו והתנחלתם את הארץ בגורל למשפחותיכם, לרב תרבו את נחלתו, למה תמית את נחלתו, אין אשר יצא לו שם הגורל לא יהיה, למטות אבותיכם תתנחלו, ואם לא תורישו את יושבי הארץ מפניכם, והיה אשר תתירו מהם מסיקים בעיניכם ולצנינים בצדיכם, וצררו אתכם על הארץ אשר אתם יושבים בה, והיה כאשר דימיתי לעשות להם, אעשה לכם. כלומר, פה אתם צריכים, בצורה כבר הבעיה ההומניסטית מתעוררת, אתם צריכים בעצם לפנות מפה את האוכלוסייה. זה חד משמעי. לא בצורה החריפה ביותר שלה, לא כתוב להשמיד פה, אבל אתם צריכים איכשהו לרשת את הארץ. אם לא תעשו את זה, הם... הם יאכלו אתכם, כן? לא כתוב פה פשוט את הפועל להשמיד אותם, כן? כמו שכן יהיה כתוב במקור הבא, שאותו עליו דיברנו. אבל כתוב פה בצורה עקיפה משהו, שאתם פשוט צריכים לפנות את השטח פה. זה שטח שצריך להיות יהודי, ואתם צריכים לחלק אותו לשבטים. ועכשיו, הפתרון הוא, שאם בעצם עם ישראל היה נכנס מיד אחרי יציאת מצרים, ולנחם אלוקים דרך ארץ פלישתים, מיד אחרי קריאת ים סוף, עם ישראל היה בא ועובר את הירדן ונכנס לארץ, עם ישראל בעצם היה מנצח את עמי כנען, והם היו בורחים מפה. יש אגב גישה כזאת גם בכמה וכמה מהראשונים. הספורנו למשל אומר שאם משה רבינו היה מכניס את עם ישראל לארץ ולא יהושע, כל עמי הארץ היו בורחים מפה, ואז בעצם הייתה נגמרת ההיסטוריה. החיסרון, אומר הספורנו, הוא שאז אם עם ישראל היה חוטא, זה היה חליל השבר שלא היה לו תקומה. לכן הקדוש ברוך הוא עשה את זה בצורה כזאת שיהושע יכניס וזה לא יהיה כל כך ברמה גבוהה, ואז כשהם יחטאו יש לזה אפשרות גם לשוב בתשובה. אבל עוד לפני הספורנו, יש כאן כביכול רעיון שאם עם ישראל היה באמת נכנס, כל אומות עמי כנען היו בורחים או נכנעים, לא היינו צריכים להשמיד אותם, הם פשוט היו נעלמים מפה. בגלל האפקט של יציאת מצרים? כן, גם בגלל האפקט של יציאת מצרים, גם בגלל העוצמה הרוחנית של עם ישראל. ברגע שעם ישראל מתחיל להתבלבל, הם במדבר, נבוכים הם בארץ, כן? באמת נבוכים, כן? 40 שנה, הקדוש ברוך הוא מבלבל אותם, עם ישראל מאבד את האפקט, עומדם, כשרחב עוד זוכרת את הפחד הזה, אבל זה כבר לא, מבחינה רוחנית, זה כבר לא מה שהיה, ולכן, בעצם, עם ישראל כבר לא בגדלותו. זה לא רק איבוד האפקט, למשל, יש
הסתירה הידועה בין פרשת בשלח, ששם יש את המלחמה בעמלק, והשם אומר, שם יש את הסיפור של יוצא להילחם בעמלק מחר, אנוכי וכו', ואז כי יד כסייה מלחמה לשם בעמלק מדור דור, שם הוא אומר מחו אמחה את זכר עמלק. לעומת זאת, כשאנחנו מסתכלים על כי תצא, הזכור שיש לנו בסוף שנות ה-40, זכור את אשר עשה לך עמלק בצל בך בצאתכם במצרים, והיה, כשתבואו לארץ, אשר נותן לכם, אתה צריך למחות, מחו, תמחה את זכר עמלק. האם עם ישראל מוחה את זכר עמלק או הקדוש ברוך הוא? התשובה, אם עם ישראל היה מוחה את עמלק מיד, היה ראוי לכך, אז עמלק היה נמחה לגמרי. היה לו 40 שנה, והעמלק השתקם. זה לא רק עניין רוחני. הוא גם היה לו זמן כביכול, הוא נפגע מאוד ממלחמת יהושע, אבל היה לו הרבה שנים להשתקם. עכשיו זה כבר לאט לאט אתה תצטרך למחות את העמלק. יש כאן, כן, עם ישראל גם עשה את זה. במלחמת העצמאות, למשל, שאתם נוסעים היום בלטרון, כל האזור ההוא היה בו כפרים ערביים. ועם ישראל פשוט פינה אותם במלחמות. עם ישראל הרגיש כנראה כעס גדול בגלל כל הדרך לירושלים, והוא הבין שלא יכול להיות שיהיו שם כוחות עוינים באותו אזור, הוא פשוט פינה אותם. יפו בחלק, רם, לילות, כן? הרבה מאוד חלקים פשוט פונו, מסרות ומאות אלפים, בקעת הירדן שמדברים עליה היום, פונתה בתוכנית אלון, ו-80 ו-100 אלף ערבים פשוט פונו, כן? ולא... במקומות אחרים, לא דן כרגע מה פוליטי טוב או לא טוב, אבל מקומות אחרים עם ישראל לא פינה, ויש לזה את העיתונות, אבל יש לזה את החסרונות, כן? הם אחר כך הופכים למקומות מעורבים ובעייתיים, אתה לא יכול לפתור אותם. יש מקומות שהם חד משמעיים, כן? לא דנים בהם. גוש עציון, היום כמעט כל ה... גם השמאל, גם הימין כבר לא מדבר על גוש עציון, כי זה די ברור שיש שם רצף טריטוריאלי וזה מקומות שיש בהם יהודים והם יישארו. כשאתה מתחיל, אולי כן, אולי לא, אז אתה לא יודע מה אתה עושה. וזה בעצם מה שקורה לעם ישראל. כשהם יצאו ממצרים, יש להם את העוצמה, יש להם את המומנטום, הם דורסניים, הם יכולים להיכנס לארץ ישראל והגויים יברחו. ברגע שמתחילים, או כן נכנסים, או לא נכנסים, או שנפטר, יהושע מכניס, זה כבר משהו אחר. אז זה המקור השלישי. אז כאן באמת, באמת צצה לה הבעיה ההומניסטית, אבל יש לה פתרון. הפתרון זה פשוט שהיינו אמורים לעשות את זה מהר, ועשינו את זה לאט. כשאנחנו מגיעים למקור האחרון, דברים פרק אף, זה אותו מקור שאנחנו מכירים, כי תקרא ולעיר, פסוק י' להילחם עליה לשלום, להילחם עליה וקראת עליה לשלום, והיה אם שלום תענך ופתחה לך, והיה כל העם הנמצא והיו לך למס לעבדוך, ואם לא תשלים עמך ועשתה עמך מלחמה וצרתה עליה, ונתנה השם אלוקיך בידיך, והקיטה את כל זכורה לפי חרב. רק הנשים והטף והבהמה וכל אשר יהיה בעיר לרקוד שלל תבוז לך, אכלת את שלל אלפיך שנתן השם אלוקיך לך. כן תעשה לכל הערים הרחוקות ממך מאוד. כלומר, זה לא בערים הקרובות, לא בארץ ישראל. אבל רק מהמאה העמים האלה, מה קורה בארץ ישראל, אשר השם נותן לך נחלה, אני מרשה לעצמי לרוץ, כי קראנו את זה כבר כשלמדנו את פרק ת', שמה לא תחיה כל נשמה. כלומר, בערי כנען, אני חוזר, רק לשיטת רש"י, לא לשיטת כל הראשונים, יש חובה להשמיד את כל העמים האלה. כן? אז אם אנחנו קוראים את הפסוק כפשוטו, למעשה סקרנו עכשיו 4 מקורות שונים שמתייחסים לעמי כנען, ראינו שבפרשת משפטים, בשמות כף ג', התורה באה ומדברת בסך הכל על ביאור עבודה זרה, לא אומרת לפנות מפה אף אחד. בפרשת כי תישא, התורה עוברת ומדברת על בעיה תרבותית שבהתחתנות ובעצם מציעה את ההפרדה, אנחנו פה והם שם, כן, שתי מדינות לשני עמים, והכל בסדר. כל זמן שאתה יודע מי אתה ואתה לא מתערב בהם ולא מתחתן בהם, הכל בסדר. אין עדיין בעיה הומניסטית. ראינו שהבעיה מתעוררת במדבר למד ג' בפרשת מסעי, ששם יש כאילו התייחסות באמת לפנות מפה את האומות כנען. אבל פה באמת הבעיה מחריפה. יש פה פסוק שאי אפשר להישאר אליו אדישים, שבאמת אומר לא תחיה כל נשמה. אבל אפשר לבוא ולומר כמו כל הראשונים, שהכוונה היא רק אם לא קראו לשלום.
ושבעצם באופן עקרוני מותר לקרוא גם אז לשלום. אבל אפילו לפי שיטת רש"י, אני רוצה לומר שהפסוק הזה לא כל כך נורא, כי בעצם בין ספר במדבר לבין ספר דברים קוראת פרשה אחת שמצדיקה את ההקצנה כביכול שיש בתורה. אם אנחנו קוראים את הפסוקים האלה בהרמוניה, אז כל הפסוקים מתכתבים אחד עם השני, אין בעיה. אבל אם אנחנו כאילו רואים את זה כמקורות שכאילו חולקים אחד על השני, צריך לבוא ולומר שיש פרשה אחת שמפרידה בין ספר במדבר לדברים, וזו פרשת הפאור. אפשר להוכיח שפרשת הפאור שהייתה בסוף פרשת בלק לא הייתה מוקדמת כל כך כמו שהיא נראית לנו באמצע ספר במדבר, אלא הייתה מאוד מאוחרת. ובעצם אז עם ישראל כאילו מבין מה יכול לקרות. בנות השיטין מחטיאות את עם ישראל, זנות, ובעצם יותר מכל ההצעה של בלעם וכל מהפרשה שם שהסתובבה על כללה או לא כללה, הם מצליחים בדלת האחורית להחטיא את כל עם ישראל. יש מגפה גדולה, 24,000 הרוגים. כן? ואז התורה בעצם עוברת כאילו להקצנה. התורה אומרת, זה לא ילך להפריד בינך לבינו, זה לא ילך לבאר עבודה זרה, הבעיה היא כאן זנות, היא לא עבודה זרה, זה אפילו לא ילך לבוא ולהיכנס לארץ בכיבוש מהיר ולפנות אותם מכוח העוצמה שלך. פשוט, כביכול, צריך להשמיד אותם. עכשיו, שוב, יש, אנחנו, כל זה, כולי היי ואולי רק לשיטת רש"י. כי אם אנחנו הולכים בשיטת כל הראשונים, אין עדיין שום בעיה לכרות להם שלום. אבל לשיטת רש"י שחולק עליהם, צריך לבוא ולומר שרק אחד מכל ארבעת המקורות בא ומדבר על השמדה, וגם הוא מדבר רק אחרי בעל פאור. כלומר, בעצם כשאנחנו, מה שראינו הפעם, זה שהבעיה ההומניסטית, איך שהיא נקראת, היא לא רק בעיה הומנית, היא בעיה פרשנית. כי בלי קשר לשאלה המוסרית, אם זה מוסרי או לא מוסרי להרוג את כל עמי הכנען, יש בעיה שהפסוקים סותרים אחד את השני. ומה שנשמע לנו טריוויאלי, כי לא תחייק עוד נשמה, זה בסך הכל מקור אחד מתוך ארבעה מקורות, שהמקורות יותר רכים בהרבה ממנו. והוא היחיד, הכהב, וגם זה אמרנו רק לפי שיטת רש"י. ולכן בעצם צריך לבוא ולומר שהתורה באה ונותנת לנו איזושהי הדרגה. אתה יכול להתייחס לעמי כנען רק כבעיה דתית, עבוד עזרה, אתה יכול להתייחס לזה כבעיה חברתית, ואז להפריד. אתה יכול לבוא ולהתייחס לזה כאיזושהי בעיה שאתה לא רוצה שהם יהיו פה, אבל אז תנסה שפשוט יברחו מפה, כמו טרנספר מרצון או משהו מהסוג הזה שעלה בפוליטיקה לפני כמה עשרות שנים. כן, בעצם אם אתה עוצמתי מספיק, הם בורחים ואין בעיה. ואתה יכול להתייחס לזה כן, יש חובה בעצם להשמיד אותם כי הם מסוכנים, תרבותית, רוחנית, הם באים ומחטיאים אותך. צריך לדעת שהתורה לא בכל מקום באה עם אותו היקף, עם אותה זווית על עמי כנען. מה שאני רוצה לסיים זה פשט ששמעתי מהרב מידן על הרש"י הראשון. רש"י הראשון על התורה, אמר רבי יצחק, לא הייתה התורה צריכה להתחיל מבראשית, אלא מהחודש הזה לכם, נכון? מה אומר רש"י? למה התורה מתחילה כן מבראשית? שהקדוש ברוך הוא. כי לי כל הארץ, אני פרעתי, אבל אני מסרת אותה למי שאני... נכון, ואני מסרת אותה למי שאנחנו, שאני רוצה. צריך לבוא ולומר את האמת, שהרש"י הזה הוא רש"י יפה וחשוב ומוכר, אבל הטענה שאני מסרתי אותה למי שאנחנו רוצים, אני רוצה, היא לא טענה משכנעת באמת. בגדול... תחשבו לפני, כשאתם, כשיוסף אומר לאחים שלו שאני לא אשם ואלוקים חשבה לטובה ואתם חשבתם לרעה אבל אלוקים חשבה לטובה, האם אנחנו מוכנים להתייחס בצורה דטרמיניסטית כזאת? אין בעצם בחירה חופשית, כל מה שקורה בעולם ממילא הקדוש ברוך הוא רוצה אותו, נכון? אם אני עכשיו אבוא ויגנוב לך את המשקפיים, הרי זה, אני לא עשיתי משהו רע, הרי זה מה שהקדוש ברוך הוא רצה, למה המשקפיים עכשיו ביד שלי? כי הוא רצה. מי שאומר את זה בצורה חזקה מאוד, זה רב שקה. רב שקה באותו נאום, כשהוא בא ומנסה ליצור דה-לגיטימציה ודמורליזציה לעם ישראל, הוא בעצם אומר להם, אין לכם לגיטימיות להילחם.
כי הקדוש ברוך הוא, אם הוא נתן לסנחריב לכבוש את כל המדינות, אז הוא רוצה שהוא ינצח. זה לא טענה אמיתית, כי אם זו טענה אמיתית, אז אין בחירה חופשית, אז על מה אנחנו מדברים? גם יוסף צריך להבין מה יוסף אומר להם. זה שיוסף אומר להם אחרי כל השנים ומנחם אותם זה נחמד, אבל מבחינה משפטית, מה הוא בעצם אומר? אתם לא אחראים למעשה שלכם כי יצא מזה טוב, מה זה אכפת לי? כן, אם אני אבוא וארצח ובמקרה יצא מזה טוב, אז מה? נכון? אז מה רש"י אומר פה? אז הקדוש ברוך הוא בא ולקח מאיתנו את, את הארץ מהגויים ונתן לנו. יופי, זה מה שהקדוש ברוך הוא רוצה, יופי שהוא רוצה, בסדר, גמור. אבל מה זה עוזר לנו? איך זה נהיה מוסרי לקחת את זה? אז הוא מסביר, הרב מידן, אני אולי אגע בזה עוד בפעם הבאה, שרש"י משתמש שם בביטוי ונתן לאשר ישר בעיניו. הביטוי הזה מופיע בירמיהו כ"ז. והמשמעות שבעצם הקדוש ברוך הוא רוצה שארץ ישראל תהיה שלכם. הארץ ישראל היא של עם ישראל. לא שהוא רוצה להעביר את זה למי שהוא רוצה. הוא רוצה שארץ ישראל תהיה שלכם. אלא מה? הוא נותן לכם את זה בתנאי שאתם ישרים. אם אתם חוטאים, יבואו ויקחו, אני כבר מראש אומר לכם, יבואו ויקחו לכם. אז אם אתם תבואו ותגידו, נבוכדנצר הוא גזלן, כי הוא גזל לנו את הארץ, אני אומר לכם שהוא לא גזלן. כלומר, התורה בעצם אומרת בדיוק הפוך. לא שהארץ שייכת לאומות העולם, אבל אם אתם גזלנים, אז אל תחשבו שאתם גזלנים וזה מותר לכם. הארץ שייכת לכם, זה ברירת המחדל. אני בראתי את הארץ ישראל בשבילכם. אם תבואו ותאמרו שאומות העולם הם גזלנים, אז אני אבוא, הקדוש ברוך הוא אומר, לא נכון. כי אני נותן את זה למי שאני רוצה. ואני אמרתי מראש, אם אתם לא תשמרו על התואר המוסרי שלכם, אני נותן את זה לימי כנען. בעצם הכיוון פה הוא הכיוון ההפוך מהרגיל. זה לא שאתם הגזלנים, אנחנו הגזלנים, אנחנו צריכים להצדיק את עצמנו, אלא בעצם ארץ ישראל שלנו, והקדוש ברוך הוא ברא את העולם שלכל עם יש את המציאות, והטענת גזלה היא רק כלפי נבוכדנצר, כלפי אומות העולם. הם הגזלנים, אז תדעו לכם שהם לא גזלנים. ובעצם לפי זה הרעיון הוא שארץ ישראל זה עוד פתרון לבעיה המוסרית, כי אנחנו כל הזמן יוצאים מנקודת הנחה שהיא ברורה, שארץ ישראל שייכת כביכול לעמי כנען, ואנחנו בהם לוקחים אותה. אז אנחנו, רש"י אומר את מה שהוא אומר. אבל אם אנחנו מסבירים את רש"י כמו ההסבר הזה, בעצם ארץ ישראל שייכת במקור לנו. זה שהיא הוחזקה בידי עמי כנען, זה כי הקדוש ברוך הוא רוצה, וזה בסדר, זה לגיטימי, וזה זכותם. ברגע שהקדוש ברוך הוא לא רוצה, זה חוזר לברירת המחדל, וזה חוזר לעם ישראל. ולכן בעצם אין כאן שום בעיה מוסרית, במובן הזה של כיבוש הארץ. כמובן השמדה זה בעיה אחרת, אבל במובן הזה של כיבוש הארץ אין. אז ראינו באמת כמה וכמה היבטים, שכולם, כל אחד מזווית אחרת, מנסה לפתור את הבעיה המוסרית, ובפעם הבאה אנחנו כבר נתחיל את החלוקה בפרק י"ג.